נאלץ לצערי לצאת, ואנחנו כאמור נקבע עוד דיונים. תודה רבה. כל טוב, בהצלחה. לא סיימנו, לא. 100%. טוב, אנחנו נמשיך, יש לנו סופרת כאן, גברת פרידמן. היי. בבקשה, תציג את עצמך, יש לך בערך 3 דקות, כי הזמן קצר. לא צריכה יותר. ורוצים לתת הזדמנות לכולם, בבקשה. אני לא צריכה יותר. בוקר טוב, קוראים לי דינה פרידמן. אני סופרת, חברה באגודת הסופרים, אני כותבת בעיקר לילדים, והוצאתי לאור 8 ספרים, 7 מהם ספרי ילדים. ספר אחד, 2 ספרים בנושא חינוך פיננסי שקיבלו חותמת של מכון אדלר. ספר שקוראים לו איך מחלקים את העוגה. היי שרון. היי דינה. וכן, את תחילת דרכי הייתה בפעמונים. ואני דווקא רוצה להקריא, כי אני לא חושבת שאני אצליח להתגבר על ההתרגשות. אני מגיעה מהשטח, אני מגיעה מבתי הספר. אני מובילה ומלווה פרויקטים עירוניים ורשותיים בנושא החינוך הפיננסי ברחבי הארץ, כולל בחברה הערבית והדרוזית. אני מלמדת חינוך פיננסי בבתי ספר מכיתה א' עד י"ב, עם תוכניות מאושרות בגפן, מא' ועד י"ב, כולל בחברה הערבית. והספר איך מחלקים את העוגה, החינוך הפיננסי, הוא מתורגם גם לערבית וגם לאנגלית. הערך המוסף של הוראת החינוך הפיננסי הוא בכך שגם הצוותים, צוותי ההוראה, נתרמים ומקבלים הכשרה והעשרה יקרת ערך דרך מערכי השיעורים, ומשלימים פער אישי בכך שהם לומדים נושא שלא זכו ללמוד בעצמם. החינוך הפיננסי לא עוסק בהעברה של סכום כסף מסעיף בילויים לסעיף אוכל. הוא עוסק בכישורי חיים חשובים, באסטרטגיות חשיבה ותכנון, במיומנויות ובתובנות משמעותיות, כמו למשל הבנה של ההבדל בין צריך ורוצה, מודעות לחוסר היכולת שלנו לדחות סיפוקים, השלמת חסכים וכניעה ללחץ חברתי ומותגים. החינוך הפיננסי עורך היכרות והתיידדות עם מושגים בסיסיים כמו סדר עדיפויות, אחריות אישית ומשפחתית, הוצאות, הכנסות, משיכה, הפקדה, משכורת, ובעיקר הידיעה וההבנה מה עושים ההורים שלנו במקום העבודה שלהם כדי להביא את המשכורת הביתה. ולא כמו אחד הילדים בכיתה ששאלתי איפה ההורים עובדים ומה הם עושים, הוא ענה אבא שלי בהייטק, ושאלתי אותו מה אבא שלך עושה בהייטק, הוא אומר מזמין אוכל מטנביס. יש חשיבות רבה להבנה הבסיסית של איך מחלקים את העוגה ולתכנון התקציב האישי והמשפחתי, כאשר התובנות מתייחסות לתכנון כל תחום אחר בחיינו. רק לאחר ההבנה הבסיסית אפשר יהיה להתקדם וללמד נושאים מורכבים יותר כמו שוק ההון, אינפלציה ודירוג אשראי. במסגרת המפגשים שלי ברשויות ובבתי ספר, כולל בחברה הערבית, יש הסכמה גורפת כי הנושא חשוב מאוד. אך למרבה הצער, רוב ההצעות להטמעת הנושא נדחות בטענות מוכרות. יש לנו חוסר בצוות חינוכי, אין לנו תקציב, ומכך החינוך הפיננסי אינו ברשימת סדר העדיפויות שלנו. החינוך הפיננסי מכניס תקשורת אל הבית, תקשורת שמקיפה נושאים רבים, בעצם את כל הנושאים שקיימים בתוך המשפחה. בחברה הערבית שאני מלמדת, בתיכונים בעיקר, התוכנית משלבת את התוכנית של מעורבות חברתית ואת התוכנית, את שיפור השפה העברית הדבורה. זהו, כולנו מקווים שהנושא יקבל תנופה גדולה יותר בכל שכבות הגיל, ולא רק כחובה של שעה אחת בשבוע לשכבות ט' וי'. תודה רבה. תודה.